תסתובבי. עשה כספיון? כספיון? כן? מה היה, תרנגולת? מה אני אעשה ממך? מה אם אתה עושה? תני לה איבו תרנגולת. ומה אני עושה? מה עושים מתרנגולת? שני? מה עושים מתרנגולת? שני? צאלים. מה עכשיו? את ממש מתנחבלת עם הסיכה. מתנחלת מהשטחים. לאן את יורדת? מרגלית הרשפי. בואי נחזיק מקלחת. בואי. כן, את יכולה לעלות. 1, 2 ו... כן. כן, תצלח. זה נערת גומי. נדיה. אוי. מי עשה פיפי? מי עשה פיפי? אבא עשית פיפי? אני לא עשיתי פיפי, בוא נראה לך את הסיכה. מה, את רוצה לעשות יוגה? תעשי יוגה. תעשי קצת יוגה. אז תעשי, תראי לנו איך את עושה יוגה. היא אוהבת לצלם אותי, זה הקטע שלה עכשיו. סקורסזה. שקעת אותי.